נכון. היום יש רק גברים שלא יודעים איך לעבוד. תגידי אמא שלך יודעת על מי את בדיכאון. אני באתי להציל אותך, יש לך עסק עם בחור משוגע. אני עברתי מספיק כבר, תגידי מי זה פגע בך, ולאן שלא תלכי אני בא. רק תשמרי על זה בשושו, בשושו. אם שואלים אני סתם